כותב האדמו"ר מקומרנה, תקשיב אחים יקרים, אחד החידושים הכי יפים בחיים שלי שקראתי. כל אחד שיושב או יושבת פה איתנו בשיעור, אנחנו יכולים לדעת אם איפה נהיה בגן עדן. בגן עדן למעלה, במקום טוב או לא במקום טוב. היום אנחנו יכולים לדעת. איך אני יכול לדעת? האדמו"ר מקומרנה, אתם יודעים מי זה? זה יהודי קדוש, שהיהודי הזה היה לומד איתו אליהו הנביא. אליהו הנביא היה חבר שלו. הוא בא מהשמיים, לומד איתו תורה. הוא מעיד על עצמו. הוא היה בעל רוח הקודש בגיל 3. זה נשמה ענקית שירדה לעולם. אומר האדמו"ר מקומרנה, אתה היום יכול לדעת מה המצב שלך למעלה. איך? חכמים בגמרא היו מברכים אחד את השני, עולמך תראה בחייך. עולמך תראה בחייך. מה זה עולמך תראה בחייך? אומר האדמו"ר מקומרנה, עולמך, העולם הבא שלך, העולם הבא שלך, תראה, אתה יכול לראות כבר בחייך. איך הרב? אני רוצה לדעת. אתה רוצה לדעת? יופי. אומר הרב, אחרי מה אתה רודף ומה מעסיק אותך כל היום? אם הרדיפה שלך זה הכאב, למה אני עדיין לא סגרתי את הפייסבוק? יש לי תמונות לא צנועות. למה החינוך שלי בבית לא טוב? אם כואב לך, למה אתה הולך למועדונים וקשה לך להפסיק עם זה? והרב, אני לא מצליח להניח תפילין במניין. קשה לי, כואב לי. זה מה כואב לך? על זה אתה חושב? אתה בגן עדן בטוח. אבל אם מה שמעסיק אותך או אותך, זה כמה וואטסאפ יש לך, כמה לייקים, כמה אינסטגרם מעשים לך תמונות, מעלים, שיתופים, ומה שמעניין אותך זה להחליף טלפון, לשדרוג לטלפון, או לשדרג את הרכב, זה מה שמעניין אותי הרב. אני בא פעם בשיעור, בשבוע. אתה יודע לך, אחי, המצב שלך על הפנים. השם רוצה שהוא יעניין, שנתעניין בו. אתה יושב בבית, איך אני יכול לזכות את הרבים? איך אני יכול לקרב, איך אני יכולה לקרב את אחותי? איך, אחותי, אמא, אבא, זקנים, איך אני יכול לקרב אותם?